עיני העולם יהיו נסיעות בשבוע הבא להחלטת הפד, אחרי שאנליסטים רבים מרחים כי הריבית בארצות הברית צפויה לרדת. מדד המחירים לצרכן בארצות הברית עולה אמנם בחודש אוגוסט ב-0.2%, אך בקצב איטי יותר, וזה מנבא את זה שכן תהיה הורדת ריבית, אולי אפילו הורדת ריבית כפולה בעקבות הנתונים של היום. זה הזמן להגיד לילה טוב לנתי כץ בארצות הברית, מניו יורק. אהלן נתי. אהלן, לילה טוב, דני. לילה טוב. טוב, ראיתי שאנווידיה טיפסה ב-8%, לכן אתה מחייך ואתה רגוע. תכף תיתן לנו סקירה של מה קרה היום בבורסה, אבל אני רק רוצה להגשת לך ישר לעניין של הורדת הריבית, והנתונים היום שהיו בקשר לאינפלציה, שהיו מאוד מעודדים, נכון? בהחלט מעודדים. זה ההפתעה הטובה, שהאינפלציה אומנם עלתה, אבל ברמה נמוכה יותר ממה שציפו, והיא ככה עומדת על 2.5%. היות ומי שעקב אחרי המסחר בתחילת היום, זה היה בירידות יחסית חדות בחדשות כאלה, ברגע חדשות כאלה, זה בגלל שהדוח האינפלציה, הריכוז שלו, שלא כולל את האוכל ואנרגיה, היה גבוה יותר ממה שצפוי, אז חשבו שדיברת על קיצוץ בריבית, 0.25% פשוט לא יספיק למשקיעים. המשקיעים, מה שראית היום בירידות, המשקיעים רוצים יותר. הסיכוי שהפד יוריד ריבית בחצי אחוז הם סיכויים די קלושים. אז פחות מ-50% מאלה שנזכרים בעניין הזה חושבים ש... ועכשיו אחרי הנתונים האלה, יכול להיות שיהיה חצי אחוז? עדיין קלוש. 0.25% זה כמעט ודאי. השוק חושב שזה פשוט לא מספיק. לאט מדי, מאוחר מדי, מעט מדי. וזה מה שאתה רואה בתחילת היום. אבל הטרנד... התהפך לו, והשוק בהחלט סגר על עליות יפות. כן. 2.25% כמעט בנסדק, אחוז ב-S&P ו3.1% לדאו. ציינת את אנווידיה, אכן נסקה בכמעט 9%. לעומתה, אם דיברתם כבר על הדיבייט, אנחנו יודעים מדי פעם אנחנו מדברים שמניית... אז זהו, מניית DJT, נכון? DJT, אכן, היא נהפכה למדד כזה פוליטי כמעט, לראות איכן עומד טראמפ מבחינת ה... פופולריות שלו יחסית לבחירות, ואחרי הדיבייט של אתמול בלילה, אכן, המניה די מתרסקת לה בשיא המסחר. זאת אומרת, אם מסתכלים על המניה, טראמפ הפסיד בדיבייט. אם מסתכלים על איך התנהגה המניה, אם עושים קשר ביניהם. או כך חושבים המשקיעים לפחות, אכן, היא סגרה בירידה של 10%, כאשר בשיאה הייתה בירידה של 13% ביום המסחר היום. ואנחנו מזכירים שבאזור ה-20 לספטמבר, אם אני לא טועה, תקופת הנעילה של פעילות במניות פג תוקפה, וגם טראמפ עצמו יוכל למכור מניות של החברה הזו אחרי 20 לספטמבר. אנחנו נראה מה זה יעשה, זה יוריד את המניה עוד יותר אם בהחלט ילכו למחירה של מניות. אנחנו נעקוב. נתי, תודה רבה לך. שיהיה לך סוף שבוע נהדר כבר מעכשיו. גם לכם, לילה טוב, סוף שבוע נעים, שבת שלום. כל טוב.